אדם דם, אדום חזק או אדום חלש? בפרשת השבוע שלנו, פרשת הזריע, כתוב והיה הנגע ירקרק או אדם דם בבגד או באור. בעברית שלנו ירקרק ואדם דם הכוונה ירוק חלש או אדום חלש. וכך יש פרשנים שמסבירים את המשמעות גם בפסוק. אבל הגיוני יותר שירקרק ואדם דם הכוונה לאדום חזק וירוק חזק, כמו שיש פרשנים שמסבירים כך את הפסוק. זה הגיוני יותר כי בדרך כלל הכפלה בלשון היא עדות להגדלה, לחוזק ולהעצמה. למשל, הכפלת מילה, אורי אורי דבורה, או הצמדת יחיד לרבים, קודש קודשים, או הכפלת השורש, הלוך ילך ובכו, או הכפלה בנרדפות, למשל, חכם מחוכם. אלה דוגמאות בלשון המקרא, אבל גם כך בלשון חכמים. חדרי חדרים, אני שבעניים, מהדרין מן המהדרין. וכך גם בלשון ימינו, ההכפלה מחזקת, כמו רחוק רחוק, מהר מהר, גבר גבר, משהו משהו, קלה קלות. לפי זה כאמור, הגיוני יותר שירקרק ואדם דם, הכוונה אדום חזק וירוק חזק.